היי, אני שרון, אני מומחית ביצירת שינוי דרך תת המודע. והיום אנחנו בסרטון ההדרכה השני שלנו בנושא של חרדות. היום אנחנו נדבר על החלטה ועל אמונה ועל הקשר ביניהם. ובעצם איך אנחנו יכולים לשלב גם את ההחלטה וגם את האמונה כדי לנטרל את החרדות בדרך הקלה והמהירה ביותר. כשבן אדם חווה חרדות או שיש לו להשיג איזושהי מטרה מסוימת, ההחלטה היא מאוד מהותית. מה המשמעות של החלטה? המשמעות של החלטה זה שאני מחליט שאני עוצר את השינוי הזה בחיים שלי. בנושא של חרדות זה אני מחליטה שאני מנטרלת את החרדות בנקודה הזאת בחיים שלי. למה זה כל כך חשוב? כי לחרדות ולפחדים ולמחשבות אובדניות יש נטייה להשתלט עלינו, להשתלט על המחשבות שלנו, להשתלט על הרגשות שלנו, להשתלט על אורח החיים שלנו, ולאט לאט בהדרגתיות אנשים שחווים חרדות פשוט נמנעים ומוותרים על דברים שהם רגילים ואוהבים לעשות, כמו ללכת לקניונים, כמו לנהוג, כמו לעלות במעליות, כמו לעשות כל מיני דברים שהם מאוד צריכים ורוצים לעשות כחלק משגרת החיים שלהם, ונמנעים בגלל החרדה. ולכן הדבר החשוב ביותר זה קודם כל להחליט שאני עושה את השינוי הזה. שאני יכול או יכולה להשתחרר מהחרדה הזאת. זאת אומרת להחליט שאת יותר חזקה או חזק מהחרדה. זה לא שהחרדה והפחד יותר חזקים ממך. את או אתה יותר חזקים מהחרדה. והדבר השני שאני רוצה לדבר עליו זה אמונה. מה המשמעות של אמונה? אנחנו לא נדבר עכשיו על ההיקף הרחב של האמונה, אלא על מה המשמעות של האמונה ביחס למטרה שלכם. אני יכולה לספר לכם ש-99% מהאנשים שאני עובדת איתם על חרדה, בפגישה או שתי הפגישות הראשונות, הם תמיד אומרים לי בסוף הפגישה, ואפילו גם בהתחלה, אוקיי שרון, וואי, הלוואי וזה יצליח. ואני תמיד עוצרת אותם. אני תמיד אומרת להם, לא הלוואי שזה יצליח, זה הולך להצליח. כי את החלטת שזה מצליח, ואם החלטת שזה מצליח, את עכשיו מגייסת את כל האמונה שלך כדי שזה יצליח. זאת אומרת, הצעד השני או השלישי שלנו, זה קודם כל לגייס את כל הכוחות, את כל האמונה שלך, שאת הולכת להצליח. שאת הולכת לצאת מזה, שזה אפשרי לחיות ללא פחדים, שזה אפשרי לחיות ללא חרדות. וברגע שאתם מחליטים שזה אפשרי לחיות ללא פחדים, שזה אפשרי שאתם מסוגלים לעשות את זה, אתם כבר עשיתם צעד נוסף לעבר חיים רגילים יותר, לעבר חיים עם איכות חיים גבוהה יותר. אז היום אנחנו דיברנו על החלטה ועל אמונה, ואיך אנחנו יכולים לשלב ביניהם. כפי שאתם שמים לב, הטיפים בסדרת ההדרכה הזאת הם מאוד קלים ליישום, הם מאוד פשוטים. וזאת בעצם המטרה שלי, לתת לכם אותה בצורה מאוד קלה, מאוד כלילה, שיהיה לכם קל לתרגל אותה, שיהיה לכם קל להבין וליישם אותה. אז אני מאוד שמחתי להיות איתכם, ואנחנו נתראה בהדרכה הבאה.